אפשר להתחיל? טוב, אז אחרי שבוע כאילו מטורף. היה שבוע משוגע כאילו. לגמרי. לא, באמת, לא היה לנו דקה לנשום, אבל אנחנו ביום חמישי ואנחנו, זה אותו שבוע, אז אנחנו מעלות לכם. מעלות פרק בשבוע. פרק שלישי. פרק פרק שלישי. שלישי היום. כן. טוב, על מה נדבר היום? רוצה להגיד להם? על אהבה עצמית, ביטחון עצמי. אני חושבת שאנחנו נדבר על אהבה עצמית, ואנחנו נתעמק, ואני לא בטוחה שזה ייגמר בפרק אחד. אוקיי. זה נושא לדבר עליו. אני רוצה להגיד לכם תודה על התגובות של האהבה, של התמיכה. שתי הפרקים הקודמים, ומי שעוד לא צפה או לא הקשיב, אז ממש לכו לעשות את זה. וכמו שאתם שמים לב, יש לנו היום אורחת. כן, וגם מקום חדש, אנחנו מנסות ככה דברים חדשים. בדיוק. טוב, יאללה, אז אנחנו מתחילות. בואו נתחיל לדבר על אהבה עצמית. אני חייבת להגיד לכם רגע משהו לפני, טוב, לילי מסתירה לי את טלין, אבל בסדר. אני חייבת להגיד לכם שבעיניי כל הקטע של אהבה עצמית, אמנם הוא מדובר בשנים האחרונות, אבל זה כאילו משהו שהוא כזה, יש עליו מחלוקות. אני כבר אחזור לדבר על זה, אבל בדור שלי אהבה עצמית וזה היה אגואיזם, ואז נרקסיזם, ועל האיסטר ולהקתו. וגם בין זה לזה יש הבדל, כאילו. אוקיי. לא, זה ברור שיש הבדל. אז יאללה, אהבה עצמית. אני אשאל אותך רגע, את לילי. אני אשאל את לילי. תכף, היא לא מבינה לאיזה סיטואציה היא נקלעה, היא פשוט הריב שהיה פה על המקום. אני אשאל אותך רגע. מה זה אהבה עצמית בעינייך? בעיניי, מעבר לקודם כל לאהוב את החיצוניות שלך, שזה נראה לי בעיניי הדבר הכי שטחי של זה, כאילו, והכי ברור וצפוי, אהבה עצמית, ביטחון עצמי, כאילו מבחינתי זה די באותו משבצת, שביטחון עצמי זה חלק מהאהבה עצמית. אבל מעבר לזה, מה שאני חושבת שמחזיק את הביטחון שלך בעצמך ואת האהבה שלך לעצמך, זה לדעת איזה סוג של בן אדם את. זה לאהוב את עצמך הרבה מעבר לחיצוניות, כי החיצוניות שלנו משתנה כל כך הרבה פעמים, לאורך השנים, לאורך השבוע, במיוחד כנשים, לאורך החודש, כאילו זה הכל משתנה. אז להגיד שאני אוהבת את עצמי, רק בגלל המראה החיצוני, או אהבה עצמית זה מראה חיצוני, זה ממש לא נכון. אני חושבת שזה לדעת שאת בן אדם טוב, שמתבסס על ערכים טובים, כאילו שאת הולכת לישון ואומרת וואלה, כאילו אני סבבה, או שאת אומרת לעצמך איך בא לי חברה כמוני, איך בא לי בן זוג כמוני, כאילו, אני מבינה שזה פשוט מעבר לנראות, מעבר אני יפה, אני לא יפה, זה משהו בבפנים, באופי, בלדעת שאני בן אדם טוב. אני חייבת להגיד לך, את צודקת לגמרי, אני חייבת רגע להגיד לך משהו שטלין בעיניי ילדה גאון, והיום אמרתי לה, מה, כזה, נבוא ככה לפודקאסט, בלי להתאפק, כזה ככה? אמא, היא אמרה לי, כן אמא, ככה, בלי איפור, בלי זה, הנה הטרנינג של הבית, כי אנחנו הרי מדברות על אהבה עצמית. נכון. אז אם אנחנו מדברות על אהבה עצמית... וגם למי יש כוח, תסתכלי על מזג אוויר, אין לי כוח לצאת את צודקת, מהפיג'מה. אבל היה משהו מאוד... עבודה? כן. יופי, היה משהו, אני חייבת להגיד שיש, אני לא יודעת אם טלין יודעת בכלל, אבל כמה הנקודה הזאת נוגעת רגיש, לי לפחות. אני תמיד חשבתי שאני אוהבת את עצמי. עם השנים הבנתי שאני אוהבת את עצמי בתנאי. כשנוח, בתנאי. זהו, אני גם יכולה להזדהות עם זה. בתנאי שרזיתי. בוא נראה כמה בנות מזדהות שלנו, זה נורא נוח. אני חושבת שכל אישה כמעט יכולה להזדהות. כאילו, תחשבו על זה. כי זה מה שאני אומרת בדיוק, על האהבה עצמית של המראה החיצוני. זה התנאי. אבל אנחנו אוהבות את עצמנו, זה לא רק מראה חיצוני. אני נגיד אוהבת את עצמי, כמובן שיש את הפקטורים החיצוניים. אם אני נראית ככה, אם אני לא נראית ככה, אם את אוהבי את עצמך באמת מבפנים, בלדעת, אני בן אדם טוב, אבל זה לא אהבה ללא תנאי. כי תחשבי על חברה שלך, כאילו, אם נגיד, עכשיו יש לי חברה, אני לא אוהבת אותה, כאילו, היא יכולה לעשות משהו שיפגע בי או יעצבן אותי, ואני עדיין אוהבת אותה. גם על עצמך, את יכולה לחוץ ולהתעצבן ולהיות בבאסה, ועדיין לא אוהבת עצמך. ברגע שזה מראה חיצוני, זה הרבה יותר שברירי בעיניי. זה לא רק מראה חיצוני, אבל תחשב, אני אתן לך עוד דוגמה, נגיד אני בתור אימא. כן. אז אני שופטת את עצמי בכל כך הרבה פרמטרים. כן. האם הבית שלי נקי או לא נקי, האם האוכל שלי טעים או לא טעים, האם אני אימא מספיק טובה או אימא לא מספיק טובה, האם אני מרוויחה מספיק כסף וזה גורם לך לאהוב את עצמך או לא לאהוב את עצמי.
אמרתי, לאהוב את עצמך. כן. פחות. זה, זאת אומרת, אהבה עצמית, אם אנחנו רגע נגדיר את הדבר הזה, מהמם. צריכה להיות ללא תנאי נקודה. נכון. נקודה, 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 נקודה. את יודעת מה? אני אשים שם גם סימן שאלה על הבן אדם הטוב או הלא טוב. אוקיי. כי גם זה שיפוטי כלפי עצמך. כאילו, מה את מגדירה בן אדם טוב ומה את בדיוק. מגדירה בן אדם לא טוב? בדיוק. כן, אבל כאילו, אני יודעת שיש מקרים מסוימים, כאילו, אני מבינה מה את אומרת. גם מה זה בן אדם לא טוב? גם את זה תכתבו אני לנו אגב אני בתגובות מבין- אם אתם מסכימים איתנו או לא. אני מבינה מה את אומרת מבחינת הבן אדם טוב ובן אדם לא טוב. אבל כאילו, ערכית מבפנים, בסופו של דבר, אהבה או לא אהבה, כן באה מאיזשהו שיפוט ראשוני. כי אז למה את לא חברה של כולם? למה את לא אוהבת את כולם? אבל אנחנו מדברים, אבל רגע, בואי נעשה, לא. בואי נתמקד רק רק בבפנים. בבפנים. בסדר, אבל עדיין, כדי, כאילו, אז את, יש דברים שאת, כמו שאת אוהבת באנשים אחרים ולא אוהבת באנשים אחרים, יש דברים שאני לא אוהב, כאילו, שאני לא אעשה, כי אני לא אוהב בעצמי, כי אני לא אוהבת. כאילו, מבינה? אני לא אדבר בדרכים מסוימות. אני לא אתנהג בצורה מסוימת, אני לא אוהב את עצמי אם אני אתנהג ככה. אוקיי, ואני אשאל אותך שאלה אחרת. אם היום, מחר, אתמול, לא משנה, וואלה, את יודעת שעשית משהו שהוא לא סבבה, כי אף אחד מאיתנו לא מלאך עם כנפיים. נכון. אז זה הרגע שאת מפסיקה לאהוב את עצמך? זה הרגע לא. שמתחילה הלקאה? לא, תשמעי, דבר ראשון אני חושבת שההלקאה, כאילו בגלל זה גם נכנסתי לזה עם הנהל, היא מלווה אותי הרבה, כאילו, בדברים אחרים, לא חושבת, אני לא בן אדם שיוצא על אנשים, אני בדרך כלל, אני כאילו מאוד מאופקת, וכשאני לא מאופקת אני... תדברי על עצמך. נו, נכון, אני מדברת על עצמי. אני מאוד מאופקת, וכשאני לא מאופקת, כאילו, אני חושבת שמבחינה הזאת, אני סבבה עם עצמי, מתי שאני אומרת, השליטה במילים שלי, ברגשות שלי, אני מאוד שלמה עם כל דבר שיוצא לי מהפה ומההתנהגויות שלי, עם כמעט כל דבר, כמובן שיש מקרים, אבל מבחינת ההלקאה, דווקא לי זה יותר בא, אם אני נגיד פרודוקטיבית או לא פרודוקטיבית. כאילו אם אני נחה או לא... זאת אומרת שיש פה יש אהבה תנאי. עצמית עם תנאי. עם תנאי. כן. עכשיו, אני אתן ובטוח אמהות יתחברו לדבר הזה. הרי את הילדים שלנו, תחשבו על זה שהבן אדם היחיד בעולם הזה, שאנחנו אוהבים ללא תנאי, לא משנה מה הילד שלנו יעשה, חס וחלילה, כן? אבל את הדבר הכי גרוע שאפשר לחשוב עליו, אנחנו עדיין נמשיך לאהוב את הילד שלנו. אז למה אנחנו לא אוהבים את הילד שבנו יפה. בכל תנאי ובכל מחיר? תחשבו על זה רגע בצורה מאוד מאוד צלולה, ושוב אני מדברת לאמהות. אם אנחנו אוהבים את הילדים שלנו כי בדרך כלל זה הדבר היחיד שהוא באמת, זאת אהבה שהיא ללא תנאי, גם אם יש שם כעס, גם אם יש שם עצבים, זו אהבה שהיא ללא תנאי, ואני יודעת, אני אישית, אני חושבת שגם אתם מכירים, אני אישית מכירה לא מעט אמהות שהילדים שלהם עשו דברים מאוד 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 רעים, והם עדיין ממשיכים לאהוב את הילדים שלהם, ברור. וזה לגיטימי. ושוב אני אגיד, אז למה את הילד הפנימי שלנו אנחנו אוהבים? בתנאי ש. עכשיו ברגע שהבתנאי שנכנס, נכון. הדבר הזה מאבד חד משמעית. מהיציבות שלו. חד כי משמעית. אם זה בתנאי, אני אוהבת, נגיד אני לא שופטת את עצמי חיצונית, כן. אבל אני שופטת את עצמי פרודוקטיבית. כן. אני לא מלכת עצמי אם דיברתי או לא דיברתי, כי אני שלמה עם זה, אבל אני מלכת עצמי אם לא יודעת מה. כן. זאת אומרת, אם אנחנו רגע בכל מקום נרד, יש איזשהו תנאי. אם אנחנו רגע נרד לעומק של הדבר הזה, אז זאת בכל מקרה אהבה עם תנאים. נכון? בלי שום קשר, אני לא חושבת, כאילו, אני כן, נכון לפני זה אמרת לי כזה, אנחנו נדבר על אהבה עצמית ולא על ביטחון עצמי, נכון. ואני עדיין, אני חושבת שתוך כדי שאנחנו מדברות אני מתחילה להבין את ההבדל, כי זה, מבחינתי זה מאוד אותו דבר, אותה נקודה, אני כאילו כמו שאנחנו מדברות זה מתחיל להתפרק לי, אנחנו תכף נפרק פה עוד הרבה דברים. אני חושבת שבכללי, אני בן אדם מאוד מאוד בטוח בעצמו. כאילו, אני חושבת שזה גם משהו שיותר תחוץ, שבנות שואלות אותי, מה, איך לא אכפת לך, איך לא זה, איך לא פה, איך לא שם. האם אני אוהבת את עצמי ללא תנאי? אני לא יודעת. אוקיי, אני כלפי חוץ, תכף נחזור לזה, אני בן אדם ביטחון עצמי? את? אני חושבת שכן. איך שאת רואה אותי. שמי, אני רואה אותך בתור האמא שלי, זה שומעת את הדברים, או יצא לי פה הבטן, או יצא לי פה הזה, או יצא לי פה הזה. מעניין אם מי שמכיר אותי,
באמת, מעניין אותי לשאול אתכם אם לדעתכם אני בן אדם עם ביטחון עצמי, או חסר ביטחון עצמי, אבל מעניין אותי הקטע לראות זה מה אני שגם, משדרת. סתם לא, זו שאלה כן. שכאילו סתם מעניינת אותי רגע. הקטע זה שזה גם מאוד ספקטרום כזה. כאילו בסוף, בן אדם שהוא חסר, אני חושבת שחוסר ביטחון, כשהוא כאילו ברגע כזה חד משמעי, או כאילו קל לזהות אותו, אני לא יודעת להסביר את זה, שכאילו אנשים שאין להם שום ביסוס של אהבה עצמית או ביטחון עצמי, אפילו לא טיפה, רואים את זה בשנייה, מסכימה. כאילו, אני לא יודעת כמה רואים את זה. ועדיין אני מתעקשת שאנחנו נעשה הפרדה בין ביטחון עצמי. עצמי את יכולה לאהבה להסביר עצמית. על זה רגע יותר? אני אסביר. בעיניי ביטחון עצמי הוא קצת, זאת אומרת תלוי איפה. בסדר, יש אנשים שלמדו נגיד עמידה מול קבוצות או הנחיית קבוצות, כן. והם יודעים לעמוד מול קבוצה. אז לבן אדם שלא יודע עכשיו לזהות דקויות, ייראה כאילו לאותו בן אדם ספציפית, יש ביטחון עצמי מטורף, בסדר? יש לי כמה אנשים כאלה שיכולים לעלות בדעתי, שיש להם מול קהל ביטחון עצמי מטורף, זאת אומרת ברמה החיצונית, כן. זה מאוד נראה כאילו הם מלאים בביטחון עצמי. כן. כשאת הולכת קצת מאחורי הקלעים, את מבינה שמאחורי הקלעים, בין השידור של הביטחון העצמי, הספציפי הזה, לבין מה שקורה שם בפנים, יש פער ואפילו תאום לפעמים. כן. בגלל זה אני אומרת, כמה... שביטחון עצמי הוא ללא ספק נגזרת. אבל כמה אפשר לזהב ביטחון עצמי? תלוי איפה, עוד פעם, תלוי איפה. אפשר. כי אני חושבת שבסוף... אפשר לזהב ביטחון עצמי. אני חושבת טוב, יכול להיות שאת צודקת שזה אנשים שלא רואים, שלא רגישים, אבל כאילו... אפשר לזהב ביטחון עצמי, בן אדם שבא ומופיע מולך על במה, הוא בטוח בעצמו במקום הזה, זה לא בהכרח מזויף. או שהוא פשוט יודע לעשות את זה. אם הוא יודע לעשות את זה, הוא פשוט בטוח בעצמו באותה סיטואציה, כמו שאני אדבר איתך, או שאני אהיה במקום של אנשים שאני לא מכירה, יהיה לי יותר בטוח, אני יותר בטוחה על זה לדבר איתך, אני אתבטא בצורה שונה. אוקיי, אז בוא נשאל בכללי, אם אנחנו רגע רוצים לפרק את הדבר הזה, בוא נשאל בכללי, מה זה ביטחון עצמי? מה זה אומר ביטחון עצמי? כן. מה זה? זו שאלה מעניינת. ביטחון עצמי, אני חושבת שזה פשוט, כאילו איך שאני רואה את זה, זה ללכת אחרי האמת שלך ולעשות מה שאת רוצה, ללכת עם, גם אם את לא עכשיו מדברת וזה, ואני פה ואני שם ואני חושבת שביטחון עצמי הוא ענווה והוא צניעות, ענווה, צניעות, ענווה. לא, זה לא אותו דבר, כן, ענווה וצניעות. אני חושבת שהוא יותר שם, להגיד כל היום, אוי, תראו איזה יפה אני, ואוי, תראו איך אני פה, ותראו איך אני שם, ותראו איך אני, יש לי את זה, ויש לי כסף, ויש לי זה, וכאילו, לסחוט, או ההפך, להגיד כזה, אוי, אני כזאת מכוערת, או אני כזאת זה, כאילו להראות שאת חסרת ביטחון בכוח כדי לסחוט מחמאות או דברים כאלה. כאילו, בסוף ביטחון עצמי בעיניי הוא, מה זה ביטחון? את בטוחה בעצמך, את לא צריכה, אני בטוחה. כשאני בטוחה במשהו, אני לא הולכת וילחם עליו, כאילו, ויתווכח עליו, כאילו, כמו... אני בטוחה, אני יודעת, אני עומדת על דעתי. תכתבו לנו בתגובות מה זה לדעתכם ביטחון עצמי. זהו, זה נראה לי מאוד... ממש מעניין אותי מה... מאוד בנקודת מבט, בעיניי זה הענווה, הצניעות, ללכת עם ראש מורם, כאילו... לא יודעת, זה משהו באנרגיה של הבן אדם, אני לא יודעת איך להסביר את זה, יש אנשים שפשוט משדרים ביטחון עצמי, שפשוט... אנשים שמשדרים ביטחון עצמי, זה אנשים... למה אני אומרת שביטחון עצמי הוא נגזרת של אהבה עצמית? כי בן אדם שאוהב את עצמו, בצורה... הרי תחשבי על זה רגע, זה יפה שאת אומרת המילה ענווה. בן אדם שאוהב את עצמו, יודע את זה. נכון. הוא לא צריך שום דבר אחר. נכון. אני אראה את זה רגע על פה, בסדר? על הבפנים, אבל אנחנו לא סתם אומרים בן אדם, נכון, בן אדם ביטחון עצמי הוא בן אדם עמוד שדרה. כן. עכשיו, למה זה בן אדם עמוד שדרה? כי הבפנים שלו, הוא נושם כמו שצריך, כאילו כן. הכל פה, טק, הכל פה, בבפנים, לא בחוץ. בפנים, הכל, כאילו, אני אתן את זה רגע מטאפורית, כל הצ'קרות בבפנים, תפקדות כזה, עובדות כמו שצריך. הוא כאילו, הוא כזה זה, ואז עמוד שדרה שלו ישר, ואז הוא נכון? בן אדם, הרי בן אדם שיעמוד כפוף ככה, נכון. הוא לא בן אדם ביטחון עצמי, לא יעזור נכון. שום דבר, אלא אם חס וחלילה יש לו איזה בעיה בסדר. אבל אני מדברת רגע בכלל. לא, אבל מעבר לזה, יש גם, אם יש לך גיבנת, זה לא אומר שאת לא יכולה להיראות עם ביטחון עצמי. כאילו בן אדם שעומד זקוף, וכאילו הכתפיים שלו, נכון? כן. יופי.
אז אם הבפנים שלך, הרי מה זה עוד פעם? אי אפשר לדבר על ביטחון עצמי בלי לדבר על אהבה עצמית. ברור. כי למה אני אומרת שביטחון עצמי כשלעצמו יכול אולי להתקיים במקומות מסוימים, אבל הוא עדיין כן. נביאה של... זהו. זה כמו הכנרת, אני חושבת... הכנרת לא יכולה להתקיים בלי עוד נכון. משהו שיזרום לתוכה. ברור. או המי גשמים, או המי התפלה, או המים של לא יודעת, בסדר? אותו דבר ביטחון עצמי, ביטחון עצמי לא יכול להתקיים בלי סוף, כן. בלי אהבה עצמית, מצד שני הוא יכול לעמוד כשלעצמו לרגעים. כן. כי אני יכולה להגיד לך, טעות שאני עושה בעיניי, הרבה... זה נוראי מה שקורה פה, אז שתבינו, היא שוכבת פה. כי אני חושבת שאיזושהי טעות שאני הייתי עושה, כאילו יש רגעים שאני יודעת שמרגישה חוסר ביטחון וכזה, וזה לא כיף התחושה הזאת, כאילו זה פשוט התחושה שאת כזה, בא לך פשוט להתכסות. מה זה התחושה? בואי נדבר על זה רגע, מה זה התחושה הזאת של החוסר ביטחון? אולי יהיה יותר קל להסביר את זה בצורה הזאת. כשאני מרגישה חוסר ביטחון, אני חושבת שפשוט בא לי, פשוט להסתגר, ולא לצאת מהבית, פשוט כאילו להיות ככה בתוך המחילה שלי, להסתתר, כן, שלא יראו אותי, שלא ישמעו אותי, שלא כלום. ממה זה נובע? אצלך. אצלי? אני חושבת שזה הרבה פעמים, דבר ראשון, את יודעת מה שמעתי לא מזמן באחד הפודקאסטים שאני שמעתי, רציתי להעלות את זה וזה פתאום הזכיר לי את זה. תחשבי על זה שאנחנו כבני אדם, אף פעם לא נועדנו לראות את ההשתקפות שלנו, בטח לא בצורה כזאת, כאילו, אין שום דבר בטבע שמראה השתקפות, אולי המים, וגם, זה בצורה מאוד מאוד כאילו... אוי, אנחנו תכף נחזור לעניין הזה של המים. אני שואלת את זה באחד הפודקאסטים, וזה היה לי פשוט, אנחנו לא נועדנו לכל ההשוואה הזאת, לא נועדנו לראות את הפנים שלנו כל הזמן מולנו, בסלפי, במראה, בפה, בשם, בזה, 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 בזה. אני חושבת שזה משהו שכל היום מולנו, כל היום התעסקות, אוי, זה יושב לי פה, זה לא יושב לי פה, זה פה, זה שם, זה, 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 זה. לא היה לאנשים את ההתעסקות הזאת. כאילו... דור נוראי, אגב, לא הדור נוראי, החוויה הדורית הקיימת היום, כן. את לגמרי צודקת, היא נוראית. ותחשבי שכאילו ככל שאנחנו מתקדמים בזמן, לראות את עצמנו, אנחנו כאילו כל הזמן צוברים עוד מידע. תחשבי שעם הרשתות החברתיות, כמות הבנות שאני רואות בדרך מסוימת, ועכשיו בכלל עם ה-AI הזה, שזה בכלל בעיניי נורא, כאילו, עזבי את זה שבשלב הזה כבר נורא קשה להבדיל מה אמיתי נכון. ומה לא, אבל תחשבי שאפילו... גם לפני זה היה קשה להבדיל מה אמיתי ומה לא. לך היה קשה. לא ברמת ה-AI, ברמת מה אמיתי ומה לא. כן, שנראות מושלמות, ואת כאילו, למה אני לא? כי דבר שאני לא אמיתית, אבל בלי שום קשר, יש גם, כאילו ההשוואה הזאת, זה נורא. בואו נדבר רגע על עוד משהו. תסתכלו רגע על הפודקאסט שלנו. הוא אמיתי. אנחנו בלי פילטר. נכון. זה משהו שרציתי להגיע עליו, אגב, מי שעוקב אחריי ברשתות יודע, שאני שונאת, טלין גם יודעת, אני שונאת סרטונים ערוכים. אני אומרת, רגע, אם אני מראה את עצמי, ככה כמו שאני מוכרת את עצמי, אם זה ברמת הליווי, אני מוכרת אותי. כן. אז אם בסרטון אני אראה משהו מסוים, עם הפילטר, עם הזה, עם הפה, עם השם, עם הקטיות הנכונות בדיבור, בלי ה-אה וה-אה, ואז בן אדם יגיע אליי, והוא יראה משהו אחר לגמרי. נכון. אז רק בשביל למכור, אז אפרופו מה שאת אומרת, פתאום אני קולטת את זה, הלא אמיתי, עוד לפני ה-AI, הוא היה שם כל הזמן. הוא כל הזמן שם, תחשבו, שאתם פותחים את הרשתות החברתיות, אגב, זה בכל גיל, כולם בחול, נכון. כולם יפים, נכון. לאף אחד אין קבטים, אין, כולן מושלמות, בנות בנות 40 נראות כאילו הן בנות 18, כל אחד עם קוביות בבטן, העמידה שלה, וואי, לאף אחד אין את הכפלים האלה שיש לי נגיד בבטן, כולם אין שערו, אין, כאילו הכל בול, טוב אחות, טוב אחות, ובבית גם, את כל היום חיוך, וגם כשאת לא עם החיוך, אז את ספרת איך את מתגברת על זה. עכשיו, זהו, אני חושבת שזה... עוד לפני, תחשבי כמה, נכון. אנחנו הולכות לנושא אחר לגמרי, אבל חשוב לפתוח פה את הסוגריים האלה, כן, שכאילו כי זה בדיוק מה שגם דופק לנו את בטח לדור הצעיר. נכון. איך כולם בחול, איך כולן יפות, איך לכולם אין אקנה, איך כולן כאלה מושלמות, איך לכולם עובד, איך כולן מרוויחות 7 מיליון שקל בחודש. בתור מישהי שהיא יוצרת תוכן, זה אחד הדברים שאני מתקשה איתם כאילו הכי הרבה, זה בסוף כאילו העבודה שלי,
אני רוצה שזה יהיה העבודה שלי, זה כאילו רוב החיים שלי, אני רוצה שבנות יראו ויחשפו וזה, ולפעמים כאילו, אני גם עוקבת אחרי בנות מסוימות, וההשוואה הזאת היא כל הזמן שם. זה משהו שאני כאילו מרגישה שאני צריכה להתמודד איתו כל הזמן, וזה כאילו, אני יודעת שאני אוהבת את עצמי, אני יודעת מה אני שווה, אני יודעת שיש בנות שמסתכלות עליי וכאילו וואו, אבל, יפה. זהו. יופי, בואי נעצור רגע על האבל הזה. אתם יודעים, נכון? כאילו, אוי, נפל עליי. לא נורא, תשימי את זה בצד. אתם יודעים, קודם כל ברגע שאמרנו ואז אבל, כאילו כל המשפט שנאמר לפני כן נמחק. עכשיו בואי נדבר רגע על הנקודה הזאת. שוב פעם. אהבה עצמית, נכונה ואמיתית, שהלוואי והיו מלמדים אותנו את האהבה העצמית הזאת, מהיום שנולדנו בבית ספר ובגנים, זאת אומרת, בעיניי האהבה עצמית צריכה להיות חלק משעות חינוך. כן, לא, אצל בנים ואצל בנות. חד משמעית. קצת קשה ללמד את זה כשאנחנו הדור שאמור ללמד את זה לא בעצמו, לא באמת. שיכול, לא באמת שם. אני לא חושבת שאף אחד שם, את באמת, את יודעת? אז אולי זה הדבר שעושה לנו, אני אשתמש במילים קשות, עושה לנו איזשהו הרס חברתי מטורף. לא, אבל יודעת, לפעמים אני חושבת שצריך גם לנרמל גם את החוסר ביטחון. ברור! כאילו להגיד, זה בסדר. אפשר רגע, בוא ננרמל רגע לא מושלמות. כן. אנחנו לא AI. אף אחד מאיתנו לא AI. אף אחד, ואני ממש מצטערת, אהבה עצמית, הנה נראה לי שאנחנו לאט לאט מפרקות את זה, אהבה עצמית היא דווקא אהבה לאי שלמות, כי הרי נורא קל לאהוב את המושלמות, לאהוב את המושלמות הזאת, את ה-AI הזה, נכון. את המרוויח, את היפה, את חברים, בואו, got the bullshit, כאילו, זה לא עובד ככה בחיים האמיתיים, זה לא עבד ככה בחיים, וזה גם ימשיך לא לעבוד ככה. אין מושלם, ודווקא, אז אולי ננרמל את האהבה לאי שלמות, ונגיד שזה ממש ממש בסדר, להיות לא מושלם, בשום צורה שהיא. נכון. אגב, זהו, את יודעת מה כואב לי, במיוחד בעניין של הרשתות החברתיות, נגיד אם את רואה עכשיו, יש לנו בסוף סטנדרט יופי של הקוביות והישר והדוגמנית והטיטטה. אני רואה כל כך הרבה תגובות, כשנגיד, את יודעת, בחורה קצת יותר גדולה, שהיא לא בסטנדרט יופי, בוא נגיד ככה, התגובות, כאילו, אם היא לא אוהבת את עצמה, אז יש לה תגובות של, לא, את צריכה לאהוב את עצמך, לא משנה מה, וכשהיא אוהבת את עצמה, אז, אוי, אבל את חסרת מודעות, את חסרת זה, או גם אם בראש היא כביכול, יופי, בסטנדרט, כאילו, אנשים כל כך אוהבים, יופי, מה אנשים כל כך אוהבים? למה אנשים עושים את זה? כדי להוריד אותך. למה מישהו צריך להוריד מישהו? כי הוא חסר ביטחון. תודה רבה. זאת אומרת, אנחנו בלופ של קצת ביצה ותרנגולת, או תרנגולת וביצה, אני עוד לא יודעת מה בא לפני מה, אנחנו קצת בלופ. אגב, גם אני בתור בן אדם מבוגר, אם נראה לי שאני אעלה את זה, אם אני מראה לכם את התגובות שלי מגיבים, לא חבר'ה צעירים, אנשים מבוגרים, אבל מה את חושבת, שיקנו ממך עם השיער שלך, מה הקשר אם השיער שלי מסודר או לא מסודר? אם אני... באמת איך השיער שלי נראה, אני לא רואה במצלמה. מה זה משנה? מה זה משנה איך השיער שלי נראה או לא נראה, אם בסוף אני מטפלת טובה או לא טובה? נכון. ובלי קשר, מה זה משנה? כאילו, כשאת רואה תגובות של אנשים מבוגרים, תגובות של אנשים מבוגרים. שיש להם, כאילו זה מטריף אותי, כשאת רואה... תסדרי את השיניים שלה. ואז הנה, אם אנחנו כבר דיברנו על חרם וכזה, אז זה בדיוק זה, כי הורים כאלה מגדלים ילדים כאלה. יופי, אז אנחנו שוב נחזור לנקודה של אהבה עצמית. ולמה אני אומרת שהכל בסוף זה נביאות של אהבה עצמית? או יותר נכון של חוסר אהבה עצמית. כי בסוף, בן אדם שלא אוהב את עצמו, עכשיו נכון שיש לזה רמות וספקטרומים כמו שאת אומרת, אבל בן אדם שלא אוהב את עצמו, רע לו. ברור. בן אדם שרע לו, בהכרח יוציא את זה החוצה בצורה רעה. כן. בן אדם שטוב לו, זה בן אדם שאוהב את עצמו. נכון.
עכשיו, עוד פעם, גם פה אין מושלם, כי אפשר גם לכעוס על עצמך. נכון. זאת אומרת, ואפשר להעביר על עצמך ביקורת. גם על ילדים, הרי אני מגדלת ילדות, ואני כן מעבירה ביקורת, אני כן יאיר. כן. אני עדיין אמשיך לאהוב, אבל אני כן יאיר, ואני כן יכעס לרגעים. זאת אומרת, הדבר הזה כן יהיה. עכשיו, אנחנו כאילו, כל הדבר הזה נהיה מאוד מאוד שחור לבן. כן. בואו נחזור לעוד נקודה, אוקיי. שלא נגענו בה בהתחלה. אני לא יודעת כמה הדור שלכם מכיר את זה, אבל נגיד בדור שלי, אהבה עצמית, זה בהכרח שווה אגואיזם, ואם זה בהכרח שווה אגואיזם, זה זהו, זה כאילו, כן. את אגואיסטית, זה מין, אני חושבת זה שאצלנו, מין מילת גנאי כזאת. אני לא יודעת אם זה... רגע, אני אתן לזה עוד בידול, ואז נמשיך, שכן חשוב מאוד לשים את הבידול שם, ושאף אחד לא יגיד לי, רגע, יש הבדל מטורף בין אגואיזם לנרקסיזם, בסדר? כן. אנחנו לא נדבר על הנושא הזה, אבל נרקסיזם זאת הפרעת אישיות. הפרעת אישיות, בסדר, בארצות הברית היא ממש מוגדרת כהפרעת אישיות, הפרעת אישיות גבולית. אין קשר בין אגואיזם לנרקסיזם, בסדר? אין קשר. לא כל אגואיסט הוא נרקסיסט, ולא כל, רוב סיכום שכל נרקסיסט הוא אגואיסט, אבל זה רגע לא אותו דבר. זה לרגע לא אותו דבר, ואנחנו נוציא, אני יודעת שיהיה מבול של תגובות על הנושא הזה, אנחנו ניקח את זה רגע ישר לשם, ואולי מתישהו נדבר על הנושא הזה, למרות שהוא מורכב מאוד. אז אוקיי, אני לא יודעת אם יש רגע להיות לרגעים מסוימים אגואיסט. הרי מה זה אגואיסט? אחד שחושב על עצמו. נכון. אני לא יודעת. אני חושבת, בסוף, כאילו כמובן שיש גבול. לכל דבר יש גבול. מה זה, כאילו מערכת יחסים זה בסוף בין 21 ל-2. אבל וואלה, אם אני היום עייפה, ולא בא לי לשבת, ולא בא לי לצאת, גם אם מאוד מאוד בא לך ומאוד מאוד התגעגעת, אני לא אשב ואני לא אצא, אני מצטערת, כי אני לא יכולה, אני לא אהיה שם. ובסופו של דבר... אז יגידו לך, מה, אבל למה את לא חושבת על אחרים, שאחרים רוצים? את האמת שאני כאילו, אני חושבת שכל החברות שלי מגירות אותי, ואני מאוד כזאת, אם אין לי כוח לשבת, אני פשוט לא יושבת. אני לא חושבת שזה משהו שאמור לגרום לבן אדם לאהוב אותך יותר או פחות, כי כשאני ברגע מסוים, אני ברגע מסוים, ואני איתכם ב100%, ואני נותנת כל כולי לכל חברות ולכל מערכת יחסים. את יכולה להגדיר את עצמך אגואיסטית? אני חושבת שהרגעים כן, אבל אני לא יודעת. שמי, אני מאוד, כאילו, אני לא יודעת כל כך מה ההגדרה של אגואיסטית על הנייר. על מי את תחשבי קודם? על אחרים או על עצמך? קודם כל, אני חושבת שעל עצמי. תודה רבה. למה לי לחשוב על אחרים? אז בוא ניתן על זה... מה זה למה לי? אני חושבת על אחרים רגע, שוב, יש רגע, בוא נשים רגע לדבר הזה עד קשה. במטוס, ברגע שכולכם, אני מאמינה שכולם טסו, וברגע שנופלות המסכות, ואם נגיד ליד האמא יש ילד, נכון, אומרים קודם כל לשים את המסכה על עצמך. קודם כל המסכה על נכון? עצמך. ורק אחרי זה, למה? את לא יכולה לשפוך לכוס אחרת, או לבקבוק אחר, עם הבקבוק שלך ריק. יפה מאוד. אני קודם כל ימלא את עצמי, אני אלך לישון מוקדם, אני אוכל כמו שצריך, אני אכין לי ארוחת בוקר. אני אחשוב על עצמי, אם לא עכשיו לא בא לי לראות אנשים, אז לא בא לי לראות אנשים. ואם עכשיו בא לי ללכת לבד, אז אני אלך לבד. ואם עכשיו לא מתאימה לי החברה מסוימת, אז אני יכולה להגיד לכם שפה בטח הם הרבה אמהות הזדהו איתי, חינכו אותנו, את רובנו לפחות, שקודם כל הילדים, אני שומעת כל כך הרבה אמהות, תוציא. אני שומעת כל... יופי, וזה ממש לגיטימי. זה אותנטי. חינכו אותנו כאמהות. גם עשיתי ציפורניים חדשות. מהממות, ואני לא. חינכו אותנו כאמהות. קודם כל הילדים, אני שומעת כל כך הרבה אמהות. אני חיה בשביל הילדים. לא, אחותי, לא. אני אוהבת את הילדים שלי. הילדים שלי כמובן שהם הכתר על ראשי ולב ליבי. אבל קודם כל אני עכשיו, רגע, אני אפתח סוגריים. אני רק אומרת את זה, זה לא תמיד נכון, בסדר? כן. אני לא תמיד קודם כל חושבת על עצמי. לא, גם מה זה לחשוב, אני חושבת שגם שם צריך להיות גבול, כי בואי, אנחנו מכירות הרבה הורים
שמים את עצמם, בוא נגיד, ראשונים, לא, ושוכחים לא, את לא, הילדים. לא, לא, שם זה נרקסיזם, בגלל זה פתחנו את הסוגריים האלה, ואנחנו נזיז את כל הקיצון, בסדר? כן. אנחנו לא בקיצון, אנחנו אני מדברות חושבת כן, על משפחה רגילה, על היום אני יום. חושבת שרגע בסוף שבתור ילדה, אם את תראי את אימא שלך, אומללה. כן, אומללה, חולה, נראית פיזית לא טוב, עם בגדים קרועים, וכאילו בסוף ברור שאת תעריכי אותה, אבל אני כילדה, תמיד ירצה שלאמא שלי יהיה הכי הרבה טוב. ואז מה, אני אחיה בשבילך ואת תחי בשבילי, מה עשינו בזה? כאילו. אז ננסה רגע את כל הדבר הזה להכניס לתוך האהבה עצמית, ונגענו פה עוד פעם, נגענו פה באיזשהו נושא, בגלל זה אמרתי, זה נושא שאפשר לדבר עליו, זה אהבה עצמית אל מול הרשתות החברתיות, ומה שאמרת לגבי זה שאנחנו כל הזמן רואים את ההשתקפות שלנו, ואנחנו כל הזמן משווים את עצמנו למושלם הזה. תשמעו, זה צריך, שוב, בשביל שכל הדבר הזה לא ייגע, האהבה עצמית צריכה לבוא מהיום הראשון כן. שהילד נולד. זהו, אני חושבת שאת חינכת אותי בסוף עם הרבה מאוד, כאילו, עם חוסר ביטחון, אני חושבת שאני מתמודדת כמו שדי כל אחד מתמודד, אבל זה לא משהו שהיה אצלי קיצוני. כאילו, את יודעת, יש, כאילו, זה קיים, כמו שזה קיים אצל כולם, אין מה לעשות. נכון. לא כל יום אתה תקומי ואתה אוהבי את עצמך הכי הרבה בעולם. כאילו, אין מה לעשות. אבל בסוף אני חושבת שאת גידלת אותי בדרך, מה, אני מסתכלת כמה זמן אנחנו? כן. חייבת אותי בדרך שבסופו של דבר יש לי ערכים של ביטחון עצמי. ואת האמת שיש כמה דברים שכאילו עזרו לי ועוזרים לי שכאילו אני משתמשת בהם כמעט כל יום. קודם כל יש לי על המראה, אני חושבת, תמונה שלי תינוקת, כי בסוף את לא, אם את מסתכלת על תמונה שלך תינוקת, את לא תדברי, את תגידי לה, וואי, איזה מכוערת, איזה שמנה, איך את מתלבשת, איך את נראית, מה זה יש לך על הפנים. בחיים את לא תגידי את זה. תאהבי את הילדה הפנימית שבך, אני וואו. איבדתי תמונה שלי, שאני כזאת ילדה חמודה ובלי קטנה, שמנמוכת וואו, כזאת. תקשיבו, זה צריך לכתוב, לא חשבתי על זה. איבדתי תמונה כזאת על המראה. גאוני, אני צריכה לעשות את זה. כל פעם שאני שוקלת לדבר על עצמי באיזושהי דרך או צורה, אני רואה אותה, פה, כאילו, מולי. וואו, תקשיבו, זה גאוני, זה סטארט-אפי לחלוטין, תקשיבו, עכשיו כל אחד הולך להוציא תמונה שלו ולתלות על המראה, ותחשבו על זה שעל הילדה הקטנה הזאת אתם מדברים. וואו, גאוני. כן. וואו, אוקיי, וואו, לא חשבתי על זה. גאון. טיפ. ויש עוד משהו שאני כאילו, את האמת שאחרי כאילו אחרי שנפגשתי עם הנהל התחלתי לעשות את זה, שכל פעם שאני באה לדבר עצמי בצורה לא טובה, אני ישר משנה את זה. גם אם אולי בראש שלי אני כאילו חושבת את זה, אבל לפעמים את כאילו, וואי, איך זה יושב עליי? את אומרת, איזה תחת מהמם יש לי? כאילו, בקול שלי, אני מוציאה משהו שונה וזה ישר משנה. כי אנחנו הרי יודעים שאנרגיה שיוצאת מהפה נשארת באוויר, ואז אנחנו נושמים אותה פנימה. נכון. טוב, זה נושא לפודקאסט אחר. אבל כאילו, בסוף אני ישר משנה את המילה, שאני באה להוציא מהפה גם וזה כזה, וואי, איזה יפה, כאילו, ישר לשנות את הדרך שבה את מדברת לעצמך, זה משהו שקולטים, כאילו, ברור שזה דורש, ככל שאני עושה את זה יותר, זה הרבה יותר פשוט לי והרבה יותר קל לי, ואז זה גם בא טבעי, וזה אפילו לא fake it till you make it, או משהו כזה. לא, זה לא, זה ממש fake it, זה ממש להאמין בזה כן, שוואלה, יש לי תחת יפה, במקום להתעסק ברע, אני מתעסקת בטוב, כאילו למה לי, אוקיי, זה עכשיו לא יושב, אבל אין מה לעשות, הייתי במשקל, אבל היה לי טעים ההמבורגר, או היה לי טעים הזה. נו, אז מה אם עלית במשקל? כאילו, נו, אז מה אם עלית במשקל? ועדיין נו, אז מה אם עלית במשקל? לא יודעת, אבל סתם אני אומרת, כאילו שלהתרכז במשהו השלילי רגע של לשבת, וכל הזמן להגיד, אוי, אני פה ופה וזה וזה, זה לא מקדם לשום מקום. כן. כן. אז אני באמת, כשאני מול המראה, אני משתדלת להגיד לעצמי ולשנות ישר את הזה, ביחד עם התמונה שלי שאני קטנה, זה עובד ביחד, בוא נגיד ככה. מהמם בעיניי. מהמם בעיניי, ושוב, אני באמת חושבת שהנושא הזה של אהבה עצמית, אי אפשר, כאילו חייב לתת לזה את המקום שלו, אבל בצורה דרמטית. זה בעיניי הרבה יותר חשוב מהכל. אני רגע אגיד מה בעיניי אהבה עצמית מונעת.
אהבה עצמית בהכרח, תמנע זוגיות רעילה. נכון. תמנע בכללי מערכות יחסים רעילות. מערכות יחסים רעילות. עם כל אחד. בדיוק. חד משמעית. כי כשאת אוהבת את עצמך, באמת אוהבת את עצמך, ככה מבפנים מחבקת את הילדה הקטנה הזאת, את לעולם לא תתפשרי. נכון, ואת גם לא תכניסי אותה למקומות כאלה. את לא תכניסי אותה למקומות שיכניסו אותה לסכנה, אני כבר לא מדברת על זוגיות אלימה ומערכות יחסים אלימות, אני מדברת עוד נכון. בשלבים המוקדמים של הדבר הזה, אגב זה לא חייב להיות זוגי, זה יכול להיות גם בוס בעבודה, או מפקד בצבא, או חברה, זאת אומרת, זה בסופו של דבר בכלי, כל על דבר. החיים את לא תתפשרי ברגע שאת אוהבת את עצמך. כי למה שאני אלך לעבודה, יקום כל בוקר כשאני סובלת, וכשאני... עכשיו עזבי את זה שנכון חייב... אבל בסדר, דבר ראשון, כל הזה של אין ברירה, תמיד יש ברירה. זה החיים. אני... כאילו, אולי אני אומרת זה כי אני נאיבית, כי אני ילדה. לא, את לא נאיבית, יש ברירה להכל תמיד. אבל הנה, את באמת הוכחה חיה לזה. בואי, היינו יכולות כל כך מהר ליפול, או להישאר במקומות, בואי, למה לא נשארת לעבוד בשתי עבודות? זה היה יכול להיות. היינו יכולות להישאר לעבוד בשתי עבודות, היינו יכולות, לא יודעת, היינו יכולות ללכת, זה היה, אבל זה עברית. היינו יכולות בחיים שלנו ללכת להרבה מקומות כמשפחה, אבל את אמרת, וואלה, לא בא לי לחיות ככה, אז כן, היה לי חודשיים קשים, היה לי כמה חודשים קשים, שהייתי צריכה לעבוד בשתי עבודות, ולא לישון ולא זה ולא 4. זה, לא משנה. אבל ברגע שזה נגמר, קמתי על עצמי, ווואלה, אני פותחת עסק, והוא לא בא לעסק, זה פותחת, וזה אפילו לא עניין של התמדה או חוסר התמדה, זה עניין של, וואלה, החיים הם מאוד כאלה, נכון, החיים הם מאוד כאלה ורגע, אבל אני כן אגיד שזה עדיין קשה, גם היום. ברור, זה עדיין אבל קשה. יש קושי, אני יודעת מה, וואו. רגע, אנחנו רוצות, טוב. ציטוט קטן. אוקיי. את יכולה להיכשל גם בדברים שאת לא אוהבת. את יכולים לפטר אותך מעבודה שאת לא אוהבת. אז עדיף שיפטרו אותך מעבודה שאת אוהבת. כן, עדיף לך להיכשל במקומות שאת אוהבת. את יכולה להיכנס למינוס ועדיין להיות בעבודה שאת קמה אליה כל בוקר סובלת בה. אז כבר, כאילו, תהי במינוס בעבודה שאת אוהבת. מה זה משנה? נכון, זה יפה. זה הסיפור ששמעתי, כאילו, שאיזה אבא של מישהו עבד בעבודה, אמרנו לו, צריך עבודה בטוחה, אתה צריך זה, ואז במשבר של 2008, מה שקרה כל הקריסה, נפלה החברה שלו. טוב, אנחנו אבל בוא נחזור רגע לאהבה עצמית, כי אנחנו, זה לא שיחה של הבית, אנחנו מתפזרות. כן. תראו, קודם כל מעניין אותי, באמת, שהפעם תכתבו לנו בתגובות, מה אתם חושבים על זה? כי שוב, אהבה עצמית, מעניין אותי את מי זה, גם, כאילו אני רוצה לשמוע גם את התגובות הפחות טובות, כי אני יודעת שזה נושא שככה מזיז אנשים מהכיסא וגורם להם לנוע באי נוחות. כי כאילו עכשיו אני בטוחה שיש קולות כאלה לאנשים בראש, בסדר, מה, אי אפשר לאהוב את עצמך כל הזמן. אבל זה גם לא כזה. אפשר, לא, זה כזה. אני רוצה להיות חד משמעית, בסדר? אני ממש רוצה להיות חד משמעית. אני רוצה שהביטוי אהבה עצמית יהיה חד משמעית. לאהוב אותך גם באי שלמות. בדיוק. לאהוב אותך גם באי שלמות. הבית שלך לא צריך להיות מתוקתק, ואת לא חייבת להיות פרודוקטיבית, ואת לא חייבת להיות תקתקנית, ואת יכולה שיהיו לך ימים פחות טובים, ואת יכולה לעשות טעויות, ואת יכולה לעשות הכל. אני לא אומרת, זה לא צריך להיות קיצוני, ותהיי בן אדם זבל, לא צריך להיות. זה לא צריך להיות לא, אתה לא צריך להיות בן אדם זבל ואז להצדיק את עצמך, אני אוהבת את עצמי בכל מקרה. אני לא מדברת על קיצוניות כזאת. לא קיצוניות לפה ולא קיצוניות לפה. שוב, אנחנו לא מדברים על קיצוניות נרקסיסטית. בכללי, אנחנו מדברים על היגיון בריא, על היגיון בריא שאתה לא פוגע באף אחד, שאתה לא פוגע, אותנטיות, שאתה לא פוגע באף אחד ולא כזה, ולפעמים אנשים כן נפגעים בכל מקרה, אבל פנימה, אהבה עצמית שלמה. עכשיו אני אגלה לכם עוד סוד. רוצים אני אגלה עוד סוד? תגלי סוד. ההבדל בין בן אדם שאוהב את עצמו באמת, לבין בן אדם שרק משחק אותה אוהב את עצמו, זה מה שהוא מוציא החוצה. בן אדם שאוהב את עצמו לא יסתובב בעולם כל היום, ויספר לכם, אני כזה, ואני הורה כזה וכזה וכזה, ואני אימא כזאת וכזאת וכזאת, ואני נכון, ואני מתקים, ואני. ביטחון עצמי הוא שקט, אהבה עצמית שקטה. עכשיו, כאילו זה בעיניי ההבדל המאוד גדול, בין אהבה עצמית, ביטחון עצמי. אהבה עצמית היא איזשהו שקט. כשאני אוהבת עצמי, אני לא צריך לצעוק לעולם שאני אוהבת עצמי.
זהו, גם נכון על מה משהו שהוא, אגב, אני חושבת טוב, אני לא יודעת אם אני רוצה לפתוח את הנושא הזה. אוקיי, בסדר, על מה שאמרת שאת יכולה לאהוב את עצמך כל יום. בסוף אנחנו באמת צריכים לזכור, כאילו גם ברגע שאמרת זה עשה לי כזה, רגע מה, אבל אני כאילו חשבתי על זה רגע תוך כדי שדיברת, בסופו של דבר אהבה עצמית היא ספקטרום, כמו שדיברנו עליו, ואני חושבת שבסופו של דבר בחיים מאוד חשוב לא לרדת מהספקטרום הזה. את יכולה להיות יום אחד פה, יום אחד פה, ויום אחד פה, אבל את תמיד אוהבת את עצמך. גם אם היום, וואלה, פחות, יותר קשה לי, אבל זה לא אומר שעכשיו אני כאילו... יותר קשה לי, אין בעיה, זה עוד דברים, זה מצב רוח, זה יום כן. טוב או יום לא טוב, זה איך הרגע המזג אוויר משפיע עליי, אבל אהבה עצמית היא או שהיא שם או שלא, כן. או שהשריר הזה... זה כאילו תכונה. אני לא יודעת אם זה תכונה כמו שזה, וואלה, אני אפילו לא יודעת איך לקרוא לזה, אני מנסה לראות לאן אני יכולה להגביל את הדבר הזה. אבל אני כן חושבת שזה שריר שצריך לעמד כמו כל... כמו כל שריר. כמו דיבור מול קהל, כמו זה, אהבה עצמית זה משהו שצריך לעבוד עליו באופן יומיומי. אני מנסה להבין, כאילו, האמת היא שאני מודה שאת גורמת לי לשאול שאלות. אהבה עצמית זה תכונה? זה אופי? זה... הרי אהבה עצמית זה רגש. כן. בסדר? אבל בכללי, את כן רואה אנשים שכאילו... אהבה עצמית זה רגש. מאז ומתמיד היו יותר בטוחים בעצמם, או אנשים שמאז ומתמיד היו... תעזבי את הבטוחים בעצמם. לא כל מי שאוהב את עצמו, לא כל מי שאוהב את עצמו, אגב, עומד מול קהל, או את רואה בביטחון עצמי, אנשים שאוהבים את עצמם והם מאוד שקטים. בסדר, אבל מי שאוהב את עצמו בהכרח בטוח בעצמו בעיניי. זה לא אומר שאת צריכה... גם אני לא בכל מקום שאני הולכת, אני דברנית, ואני זה, ואני פה, ואני שם, אני לפעמים יושבת בכיתה ואני שקטה. זה לא אומר שאני לא אוהבת את עצמי. אבל יש הבדל בין ילדה שיושבת שקטה ככה, או אפילו יושבת שקטה ככה בטלפון, והיא כאילו סבבה, או ילדה שיושבת ככה. וכאילו, את מבינה? כן, כמה זמן אנחנו מדברות כבר? 42 דקות. טוב, נראה לי שאנחנו נתחיל לסיים. וואו, איך עשינו את זה 42 דקות? אבל נראה לי שאנחנו נתחיל לסכם, כן, אנחנו נתחיל לסכם, כי זה בהחלט פרק ארוך, ולדעתי אנחנו גם פעם הבאה נמשיך לדבר על אהבה עצמית, נראה לאיזה כיוונים עוד ניקח את זה, ותכתבו לנו, אולי כאילו נעשה איזה שאלות תשובות או משהו כזה. חייב לעשות שאלות תשובות בעיניי מתישהו. תראו, לא סיימנו להגדיר אהבה עצמית. אני לא חושבת משהו... זה מאוד אינדיבידואלי בעיניי, את יודעת? זה כן ולא. אהבה עצמית היא אהבה עצמית נקודה. כן, אבל כאילו... את יכולה להגיד, כמו שדיברנו בפרק הקודם, שיש כאלה שיגידו לך, שכשהוא מרביץ לך הוא אוהב אותך. נכון. אז זה לא אינדיבידואלי. אז בואי... בסדר, בעניין הזה, יש הבדל... אבל לא, כי איך שאהבה עצמית מתבטאת, כאילו, אני חושבת. או שיכול להיות שזה שונה מה שבאתי להגיד. אני חושבת כי יש אהבה... כאילו, אני יכולה לבטא אהבה עצמית, בזה שאני... יאכל בריא, ויכין לי זה, אבל ביום שאת לא אוכלת בריא, את תמשיכי לאהוב את עצמך. קשה לי, אבל כן. יפה. אז זה בדיוק, אני חושבת שזה כאילו רגע מסכם, תלכו רגע אחורה, תקשיבו מה היא אמרה. זה בדיוק זה, וזה מסכם. היא כרגע אמרה, אני אוהב את עצמי, בתנאי שאני אוכלת, עכשיו אני לא אמרתי שיש בזה רע, ההפך, כשאת אוהבת את עצמך, אז תזיני את הגוף שלך, ותתני לו את מה שהוא צריך, אין שום בעיה. יש כאלה שיגדירו את זה באופן שונה, שיגדירו את זה באופן... כן, אבל אם את לא תעשי את זה, את הפסקת לאהוב את עצמך, או עכשיו את כאילו... אני כרגע עובדת על זה, כאילו, את יודעת. אז אני חושבת שזה... את יודעת הכל. אז אני חושבת, לא, אני רחוקה מלדעת הכל, אני חושבת ש... את יודעת מה, אולי זה באמת מיומנות, אהבה עצמית, לצערי, זאת כנראה מיומנות. זאת כנראה מיומנות, וזאת מיומנות, ואני חושבת שבזה אנחנו נסכם באמת, לפחות זה המילת סיכום שלי. תאהבי את עצמך ללא תנאי, גם באי שלמות. כן. אבל את יודעת מה? תאהבי את עצמך באי שלמות, נקודה. כן. כזה. תאהבי את עצמך באי שלמות. זה המסר שלי לאומה כרגע. כן, מילות סיכום. מילות סיכום. אני חושבת שלחיות ולא לאהוב את עצמך זה בזבוז. זה קודם כל. זה בזבוז של החיים. כאילו אנחנו כבר פה. אנחנו באנו לעולם הזה. למה לא למצות אותו
עד הסוף, ולאהוב את, כאילו לאהוב את עצמנו זה הדבר הראשוני שאת יכולה לעשות כדי חד משמעית לשפר את החיים שלך. איכות חיים, כן. רמת חיים, כן. וזה חד משמעית שצריך לאמן, ויש דרכים לאמן את זה, אבל תשני את הדיבור שלך לעצמך, כל פעם שאת באה להוציא משהו לא טוב מהפה, תשני את זה מה שטלין אמרה וואלה, עם התמונות, ממש לכו תעשו את זה. תדביקו תמונה של עצמכם בתור ילדים על המראה, כאילו תזכירו לעצמכם כל יום, אפילו, כאילו אפשר לעבוד עליו, בין אם זה עם תרגילים, או בין אם זה רגע ביום של להסתכל עליי ולהגיד, במקום להגיד מה לא טוב, להגיד וואי איזה יפות העיניים שלי, גם בימים שאת מרגישה וואלה פחות טוב עם עצמך, להגיד וואי איזה יפה השיער שלי, או איזה יפה השפתיים, כאילו בכל יום, גם אם בכל ה-99 דברים שאת מוצאת לא יפה, את יכולה למצוא משהו אחד יפה ולציין אותו. לשנייה חיבוק. אחת לשנייה או לעצמך? כל אחת לעצמה, פחות נוח להחזיק את המיקרופון בזה, אבל כן, אגב יש תרגיל גם לזה. נכון. יש כל כך הרבה תרגילים. של ממש לתת לעצמך חיבוק של 30 שניות כזה, ותראו שזה עושה פלאים לאנרגיה. טוב, אנחנו נסיים את הפרק הזה. אני רוצה להגיד ממש משפט אחרון, שבסוף גם אהבה מביאה אהבה, תאהבו את האנשים סביבכם, תאהבו את עצמכם, ואהבה זה הרגש הכי מדהים שאפשר לחוות נקודה, זה בעיניי המקור להכל. אני אוהבת אותך. גם אני אוהבת אותך. ואנחנו אוהבות אתכם, ותודה על הצפייה ועל השמיעה. בסדר, שמיעה, הקשבה. אומרים הקשבה, צודקת. ותכתבו לנו בתגובות מה חשבתם, ותמשיכו לעקוב. כן. יאללה. נתראה בהמשך. ביי יוש. אני יכולה לחבור את המצלמה.